שלום רב, אנחנו אליאנה ומאיה. אנחנו נציגות של זכויות הילד בבית הספר שקד ברעננה. לפעמים כשאנחנו עוברים ברחוב ורואים אדם מלא, מיד עלינו לחשוב שהוא עני, ולכן אין לו מספיק כסף כדי לקנות אוכל לבנים. או אם נראה שני ערבים מדברים ערבית, מיד נחשוב שהם מתכננים פיגוע ונחשוש. יש הרבה שחושבים שיש שוויון, אבל אין. יש המון פגעים שונים, אם זה חרמות ואם זה אלימות או גזענות. כל מי שהשתתף בחרם או שעשה או שראה, הוא מפיק גזענות שירים את ידו. אוקיי, תודה רבה. אני אספר לכם סיפור אישי, ורצוני להגיד שכל השמון בלולים. כשהייתי קטנה, ביום הראשון של הגן מאוד התרגשתי. נכנסתי עם אמי אל הגן, שהיה ממוקם מול גן של ילדים שעובדים זרים. וראיתי ילד ששמו היה אליעז. אליעז היה כאו, הוא היה עם אמו. כשנכנס אליעז לגן ראיתי שהגננת הצביעה לו על הגן במול ואמרה אליעז, אתה שייך לשם. חשבו שאליעז שייך לגן השני בשל צבע עורו. לאליעז לא נתנו לחזור לגננו עד שאמו נלחמה על זכותו של אליעז לחזור. לגן רגיל, לקח לה כמה ימים לשכנע את הגננת להשאיר את אליעז בגן, ולבסוף היא הצליחה. ואליעז היה חבר מאוד מאוד טוב שלי. אם אני ערבייה, אז אני לא שווה ליהודייה? או אם אני קיית אור, אינני שווה ללבן אור? אם אני בת, אני לא שווה לבן? אני לא חושבת. אנחנו בבית ספר שקד רעננה מנסים לשפר את השוויון. במדינתנו, ובמיוחד את בתי הספר. לתרום בבתי הספר זה עוזר לזולת. למרות זאת, אי אפשר לתרום יותר מדי, בשביל שזה יגרום לנו לוותר על כל מיני פעילויות אחרות. לדוגמה, נצטרך לוותר על אטרקציות, טיולים ומורים בחוץ. לתרום בבתי הספר מלמד ומחנך את התלמידים לתת יד אחד לשנייה ולראות אחד את השנייה בדרך אחרת. לדוגמה, בעתידם של התלמידים הם ידעו להתנהג בצורה מכבדת יותר לאחרים. בית ספר. בבית ספר ישנם תלמידים האלרגיים למוצרים שונים. יש תלמידים שלא מכבדים זאת ובאים עם האוכל אסור להם לאכול, להריח או לשתות. לדוגמה, אם מישהו בכיתה אלרגי, הוא צריך לשבת בחוץ לבד. אנו לא שווים לשעבר. אנו עכשיו אותו הדבר. אנו מבקשות שתמשיכו בדרכנו. ותעזרו לנו לנצח את האי שוויון. תודה רבה.